כבר עבר בחלק מהבתי ספר, אז יכול להיות שאת החלק הזה, שיותר של תמחור ודברים יותר טכניים, אני אקצר קצת. בכל אופן, אני רוצה להתחיל את ההרצאה הזאת עם סיפור. לפני משהו כמו 10 שנים, זה משהו שגם אנשים שמכירים אותי לא תמיד יודעים עליו. לפני איזה 10 שנים עשיתי איזה צעד מוזר ופתחתי מועדון למשחקי מחשב ברשת, ברחוב אלנבי, עם שני שותפים. ואנחנו נורא אהבנו, כל השותפים, עשינו את זה מאהבה, עשינו את זה כי נורא אהבנו משחקי רשת וחשבנו שיש לזה מקום. והקמנו באמת את המקום שבו רצינו לשחק, כאילו. היו שם כיסאות, השקענו בכיסאות שכל אחד מהם עלה איזה 700 שקל אז, לפני 10 שנים. אף סטודיו שעבדתי בו עד היום, שכאילו אני יושב מול מחשב כל היום, לא היה בו כיסאות באיכות הזאת. קנינו את המשחקים הכי טובים שחשבנו שאנשים צריכים לשחק וכן הלאה. השקענו בזה איזה סכום יפה של כמה מאות אלפי שקלים. ופחות או יותר אפס בשיווק. מה אתם חושבים שקרה? זה נפל. בוא נגיד שלקח לי משהו כמו 5 שנים לסגור את החובות על המקום. היה תקופה נהדרת, לא מאוד רווחית, ודי ההפך. למה אני מספר לכם את הסיפור הטיפשי הזה? כי אני רוצה שאתם תבינו קודם כל אמת אחת פשוטה. אם אתם אנימטורים ואתם עושים את זה לא ואתם החלטתם שזה לא יהיה תחביב מוזר לשעות הערב, אלא משהו שאתם עובדים בו ומתפרנסים ממנו, כן? אז זה העסק שלכם. בסדר? ויש לזה משמעות. גם אם אתם שכירים, לא אכפת לי אם אתם שכירים או תהיו שכירים או אם אתם פרילנסרים, יש לכם עסק לדאוג לו, כן? ועסק זה לא רק קונטנט, זה לא רק תוכן, זה גם כל הדברים שאנחנו נדבר עליהם פה היום. עכשיו, אנימטורים ואמנים בכלל תמיד ששים ללמוד, תמיד ששים לקנות ספר על איך עושים אנטיסיפיישן קצת יותר טוב, איך מציירים יותר טוב וכן הלאה, ונורא אוהבים לפתח את הקונטנט, וזה טבעי, בשביל זה נכנסנו לעסק, כן? הם פחות, או אני צריך להגיד, אנחנו פחות ששים הרבה פעמים ופחות בא לנו באופן טבעי לקרוא ספר על שיווק פתאום או משהו כזה, כן? אבל אני כאן כדי להגיד לכם שעסק, תרצו או לא, עסק מצליח הוא שני הדברים האלה ביחד, גם עסק של בן אדם אחד. בסדר? ולכן מאוד מאוד חשוב שתהיו מודעים לצד הזה של העסק שלכם, של להיות אנימטור, כי הוא צד שהוא חשוב למקצוע שלכם לא פחות מלצייר מאוד יפה או לעשות אנימציה מאוד יפה וכל השאר הדברים. להרצאה הזאת יש 3 חלקים. החלק הראשון מדבר על איך למצוא עבודה, איך למצוא בכלל את הדריסת רגל הראשונה, או אפילו לא הראשונה בשוק. החלק השני, שאולי אני אקצר אותו קצת אמרתי, עוסק באיך לתמחר, כל העניין של, מצאתי כבר עבודה אבל עכשיו אני צריך לעשות משא ומתן על שכר, לדאוג שהשכר יגיע אליי ולא יישאר איפשהו, ייתקע איפשהו באמצע, וכל שאר הדברים האלה. זה החלק השני, והחלק השלישי, שהוא בעיניי אולי הכי חשוב פה, והוא גם החלק שהכי מעט מקצוענים שעובדים בעסק, לדעתי, מודעים אליו, הוא גם הכי חשוב, והוא איך להתקדם. נכנסת כבר, אתה כבר בעניינים, אם אתה בשנה הראשונה שלך או אם אתה בשנה העשירית שלך, איך אני מתקדם, איך אני מגיע רחוק יותר. מבחינת שאלות, אלא אם כן זה יהפוך לבלגן, אני אשמח שפשוט מי שיש לו שאלה שיזרוק אותה לחלל האוויר ואני אנסה לענות. אם אני אראה שזה בלגן אני אשמור קצת שאלות לסוף.
את הקריקטורות החמודות האלה שמלוות את כל ההרצאה, צעירה אפריל פטר. שלום. אז אנחנו מתחילים בנקודה של למצוא קצה חוט. אני נמצא, הרבה הרבה סטודנטים שיושבים כאן, אני מניח, רוצים בתור משימה ראשונה בעצם להיכנס לתוך התעשייה וצריך למצוא איזשהו קצה חוט. והצעד הראשון של רובנו, כן? זה פשוט להתחיל לחפש עבודה. באתרים, בזה, להתקשר לאנשים, לשאול אתם צריכים עובדים. עכשיו, זה לא שזה דבר שלא נכון לעשות אותו, זה נכון לעשות אותו. כל דבר שאתה עושה, יש לו סיכוי לקדם אותך. אבל מה שאני רוצה למכור לכם כאן, זה שזה לא מה שאתם צריכים להתמקד בו, אם אתם רוצים למצוא עבודה. בסדר? אז מה כן? מה כן? לעבוד על שואו במקום? קומבינות. תיק עבודות סבבה, זה מחוץ לעניין וזה יותר קשור לקונטנט, מה שדיברתי קודם, לתכנים של האם כמה אני טוב. בסדר שורי, תכף ניגע גם בזה. מי אמר קומבינות? קומבינות. אוקיי, קומבינות זה מילה עם קונוטציה שלילית. להכיר. לצאת נטוורקינג. נטוורקינג. אז מה אני כן ממליץ לכם לעשות? להתמקד בו. לייצר נוכחות אומנותית ברשת ובכלל. מה זה אומר? מה זה אומר? זה אומר ליצור דברים. אתם יוצרים גם ככה, נכון? אתם עושים תרגילים, אתם מתעסקים עם דברים, תרגילים בבית ספר מי שסטודנט, תרגילים לעצמנו מי שלא סטודנט, סתם ציורים. קודם כל תדאגו לעשות את זה, אם אתם לא עושים את זה הבעיה יותר גדולה, כן? תדאגו לעשות את זה ולפתח את עצמכם ולשחק עם האומנות שבחרתם, ואז תעלו את זה. תעלו את זה. זה לא צריך להיות מושלם, זה לא צריך להיות אדיר, זה לא צריך להיות נדיר, זה צריך להיות שם, out there, אוקיי? בעניין הזה אני אספר לכם סיפור פשוט, מישהי שאני מכיר מקרוב שהתקשתה הרבה זמן בלמצוא את הקצה חוט הזה ואמרתי לה, יש לך את הדברים האלה ואלה, אני מכיר את העבודות שלה, תעלי את זה. היא אמרה, לא, זה לא מספיק טוב, כי היא רואה, מסתכלת בבלוגים של כל הגלן קינים וכל האלה, והיא כזה, מה, לא מספיק טובה עדיין. אוקיי, קצת מצחיק. את רוצה להיות טובה כמו גלן קין לפני שאת נכנסת לשוק העבודה? מעניין. גלן קין, מי שלא מכיר, אנימטור מאוד מפורסם בדיסני. אז תכירו אותו. גוגל. אז תוציא את הדברים החוצה, והיה לה מאוד קשה, אבל לחצתי עליה קצת והיא עשתה את זה. עכשיו, אני לא אומר, זה לא כזה אחד לאחד תמיד יקרה, כן? אבל זה הסיפור והוא סיפור אמיתי, כן? למחרת, שהיא העלתה את הדברים הראשונים, אנחנו יוצאים לאיזה מין טיול עם חברים, והחברים הם מתעשיית האנימציה, ואחד החברים הוא מסתכל ואומר, וואי, ראיתי את הדברים שהעלית וזה, נחמד. בדיוק מישהו שאל אותי אם אני מכיר זה וזה, וזה היה העבודה הראשונה שלה בעצם. בסדר? למחרת. אבל, אז אחד לאחד זה לא יהיה, ואני לא מוכר לכם כאן שאתם תשימו משהו בבלוג, ולמחרת פיקסר יתקשרו. זה לא מה שאני אומר. אבל אני כן אומר, שאם אתם עקביים ושמים ואנשים זוכרים, פשוט, ככה אנשים זוכרים שאתם קיימים. פשוט זוכרים שאתם קיימים, ואז מישהו מקבל עבודה, אין לו זמן כרגע לעבודה הזאת, או שזה לא מתאים לו, רוצים מישהו צייר והוא קלטיסט. הוא חושב, רגע, מי אני מכיר? בדרך כלל זה מה שקורה. שתבינו, זה מה שקורה. לא נעים לך להגיד ללקוח פוטנציאל, להגיד לא, תודה, פום. כן? אתה אומר לא וזה, אבל אולי אני יכול למצוא לך מישהו וזה. ככה זה עובד. ואז הבן אדם הראשון, השני, השלישי שנכנסים לך לראש, זה האנשים שאתה שולח לו. אז תהיו שם כדי שיזכרו אתכם. ושוב, זה לא צריך להיות
פלא העולם השמיני, העבודה שלכם. פשוט באופן עקבי תעלו דברים. להשתמש בקשרים קיימים. יש אנשים מחפשים עבודה, הם כאילו מתביישים בזה. מה, אני לא עובד משהו לא בסדר איתי, אז לא נספר לאף אחד. אז מה העניינים, מה אתה עושה? כן, אני עושה דברים וזה, קצת עכשיו לעצמי, אני בין פרויקטים. הכל בסדר, כאילו. הכל בסדר, אני לא מחפש כלום. שטות. תגידו. תעלו לפייסבוק, אני עכשיו פנוי, מישהו צריך משהו. כשאתם מפגשים עם חברים, אני מניח שרובכם, סטודנטים ומקצוענים, החברים שלכם, הם מהתחום. הם אנשים שמכירים אנשים שאתם לא מכירים שהם גם מהתחום. בסדר? תרחיבו את המעגל. תנו להם את האופציה לעזור לכם. אוקיי? אז זה שוב, בעניין הזה, כמו שסיפרתי קודם עם הטיול הזה. וכמובן ליצור קשרים חדשים. בין היתר, להיות פה. כן? יש פה, תסתכלו מסביבכם, אני בטוח המון אנשים שאתם לא מכירים, ואתם רוצים להכיר אותם. כל אחד מכם רוצה להכיר את כל מי שמסביבו. בפוטנציה. כן? גם כולם פה אנשים נראים לי ממש נחמדים. בסדר? אם אתם מוכרים, שוב, אתם תהיו, אם אנשים נמצאים לכם בפייסבוק, כמה שיותר אנשים מהתחום נמצאים לכם בפייסבוק או באיזה רשת חברתית או קוראים של הבלוג שלכם, או סתם נפגשים איתכם במסיבות, מאפשר לכם יותר אופציות. אז, נסכם את זה. אתם רוצים להיכנס לעניינים? אל תגידו, טוב, אני עכשיו מתחיל להתקשר לסטודיו. תגידו, אני עכשיו מתחיל לשים את עצמי out there. שאנשים ישמעו עליי, יכירו אותי, ידעו מה אני עושה. אותה בחורה שסיפרתי לכם עליה קודם, עובדת עכשיו בעבודה מאוד מכניסה יחסית. ונהנית מאוד מהעבודה. הגיעו אליה דרך, פשוט התקשרו, ראינו את העבודות שלך בפייסבוק, האם את רוצה לבוא לרעיון עבודה? אתם צריכים לדעת גם שאם דבר כזה קורה, חבר'ה, אם אתם, חבר'ה שלמעלה שמה, אם אתם לא שומעים כל כך טוב, אז פשוט תרדו למטה, ואם אתם בסדר, אז בסדר. אז אני רוצה שתבינו, כן, שיש לכם הרבה יותר כוח מכוח כעובדים, אם פנו אליכם ולא אתם פניתם. זה פשוט ככה, זה הגיוני, נכון? אז גם בעניין הזה, הרבה יותר טוב שסטודיו או מישהו שאתה מכיר פונה אליך, מאשר להתקשר ולהגיד, אתם לא מכירים אותי אבל אני רוצה לעבוד אצלכם. אז מצאנו לנו חוט. אז מצאנו לנו חוט ואנחנו רוצים עכשיו קצה חוט ועכשיו אנחנו רוצים למשוך בו. זאת אומרת, אנחנו רוצים עכשיו לראות מה קורה בקצה החוט הזה. ואז המון זמן עם סטודנטים, אני יודע בדיוק מה קורה. אתה אומר, יש בסטודיו גדול עבודה, כן? מחפשים אנשים. מה עושים כל הסטודנטים, וגם לא כל כך סטודנטים, בוא נהיה כנים, כן? מה עושים האנשים? אני חייב לעבוד על השורש שלי. כן? עכשיו הוא מתחיל לעבוד על השורש שלו, אבל הפרמייר לא מעודכן, אבל שמה, ורגע, השורש שלי בכלל, עכשיו אני מבין שחסר שם 11 Second Club, חסר שם דיאלוג. אין שם דיאלוג בכלל, לא ייקחו אותי בחיים בלי דיאלוג, אני חייב לשבת עכשיו חודש ולעשות דיאלוג. העבודה בסטודיו פרחה לה מזמן, לא מחכה לכם. יש אנשים אחרים יותר מהירים מכם בשוק. Timing is everything. אתם אנימטורים, אתם צריכים לדעת את זה. וזה נכון לא רק בתוכן של האנימציה, אלא גם בעסק של האנימציה. Timing is everything. מישהי אחרת שיצא לי קצת לעבוד איתה. גם כן, אותו דבר, סטודיו גדול. בסדר? היא הייתה פשוט לחוצה מלשלוח דברים.
כי היא לא מספיק עדיין טובה, כן? תשלחי, מה אכפת לך לשלוח? אז מה אכפת לנו לשלוח כשהדברים מרגישים לא מספיק טובים? כי הם יראו את הדברים שלי, הם יזכרו אותי, הם יזכרו אותי, נכון? ואז הם ידעו שאני לא טוב, ואני, זהו, נשרפתי בסטודיו הזה, לעולם לא אעבוד שם אף פעם. נכון? לא. נכון שלא? תחשבו שאתם עכשיו, שימו רגע את עצמכם במקום של מעסיק פוטנציאלי שמקבל תיק עבודות ממישהו, והמישהו הזה לא מספיק טוב. או, זה לא תמיד לא מספיק טוב. לפעמים יש מישהו מולך שהוא קצת יותר טוב, והתנאים הם אותם תנאים, אז הם ייקחו אותו. אנחנו בתחרות, אנחנו בשוק חופשי. בסדר? אז אתה שולח את הדברים, ואנשים או שאמרו לא מספיק, בוא נלך על האפשרות הכי גרועה. אני המעסיק, הסתכלתי על השוריל, לא משהו. חצי שנה אחרי זה, עבדת, התפתחת, עשית כל מיני פרויקטים וזה, אתה שולח עוד שוריל. השוריל הזה הוא ברמה אחת יותר גבוהה, בשתי רמות אולי יותר גבוהה. עכשיו תחשבו, אני המעסיק, אני מסתכל, אני אומר כזה, אני זוכר את הבחור הזה. הוא היה אז ככה, ועכשיו הוא ככה. כן? אז מה אני עושה? אני כאילו מעריך את זה או לא מעריך את זה? ודאי שאני מעריך את זה, אני רואה בבן אדם, אני רואה התפתחות, אני רואה רצון, אני רואה איזשהו פרסיסטנס. זה מעולה. וגם אני זוכר את השם, זה כבר לא nobody, זה כבר ההוא שזכרתי ממקודם, יש לזה המון כוח. שם שאנחנו שומעים פעם שנייה הוא פי 1000 יותר חזק משם שאנחנו שומעים פעם ראשונה. בהנחה שאנחנו זוכרים שמות. אז באמת אחד הדברים שהם הכי עוצרים אנשים זה הקטע הזה של אני לא מספיק טוב עדיין. בסדר? ואז הם לא שולחים דברים או מנסים לעבוד על השוריל בזמן הלא נכון. פשוט תשלחו. תעשו לעצמכם טובה, פשוט תשלחו את מה שיש לכם. כי ההזדמנות לא תחכה לכם. והאופציה שלו, הדבר שלישי שסטודנטים הרבה פעמים עושים זה להתחבא במוסדות לימוד. שזה אומר, למדתי שנתיים, לקחתי עוד קורס כי רציתי, זה כבר היה 2.5, יאללה, אני יוצא לשוק, רק אני אקח את הקורס הזה עוד. כי את זה אני עוד לא יודע. ולפעמים אתה רואה אנשים שבאמת נתקעים במוסדות לימוד במשך כל מיני שנים, או עושים 4 שנים בבצלאל ואז 3 שנים במקום אחר, וזה פשוט, יש בזה, זה משהו לפעמים, לא תמיד, לפעמים הבן אדם, וואלה, יש לו כסף, יש לו הורים עשירים, לא יודע, והוא רוצה לשאוב ידע ויותר כיף, סבבה. אבל הרבה פעמים, more often than not לדעתי, זה איזשהו חוסר ביטחון לצאת החוצה. כן? יותר קל לשלם כסף ולהיות במוסד האקדמי באיזשהו מקום. עוד שנה. מאשר לשים את עצמך out there ואולי לקבל rejection. Don't do it. אז מה כן? להבין שמחפשים גם אנשים מתחילים. תחשבו על זה, יש סטודיו, כן? יש סטודיו גדול רוצה, או קטן, לא משנה, יש סטודיו רוצה להפיק עכשיו איזשהו פרויקט, כן? אז עכשיו, יש לו אופציה, הוא יכול לקחת אנימטור אחד, תותח, ולשלם לו, סתם אני זורק, 20,000 שקל בחודש, בסדר? או יכול לקחת 3 אנימטורים ולשלם להם, נגיד 6,000. סתם אני זורק סכומים, אני לא באמת ממליץ על שום דבר או אומר משהו שבשוק. זרקתי סכומים, בסדר? ועוד לחסוך 2,000 שקל על הדרך. עכשיו הפרויקט שלו זה פרויקט לא יודע מה, לאיזה ערוץ כזה שלא משלמים לו הרבה ושלא מצפים ממנו להרבה, הוא לא הולך לעשות עכשיו פיקסאר הבא, כן? הוא מעדיף 3 אנימטורים מתחילים. הוא מעדיף סטודנט טרי. הוא לא רוצה מישהו מפיקסאר. הוא לא ייקח מישהו מפיקסאר. גם אם היה פה כזה מסתובב. היה פה אבל באיזשהו תקופה. בסדר? אז תבינו שכשאתם אומרים אני לא מספיק טוב, אתם לא יודעים אם אתם מספיק טובים, כי אנשים מחפשים גם מתחילים, הם מחפשים מתחילים. סתם, אני אספר לכם גם את זה.
הגיע לכאן שחר לבבי, בסדר? שעבד על אבטאר. שמעתם עליו? שחר לבבי עבד על אבטאר, הוא כבר לא בארץ. הוא סיפר לי כמה קשה לו למצוא עבודה. אנשים אומרים, טוב, אתה באבטאר, אני לא יכול לעשות איתך כלום. אתה רוצה את המשכורת שאתה רוצה, אין לי מה לעשות איתך. תבינו, מחפשים גם מתחילים, זה חשוב להבין את זה. Overqualified. מה? טוב. זה יספר סיפור. ולסגור את החלק הזה, לפעמים אנחנו מקבלים הצעה שהיא לא בדיוק מה שחיפשנו, כן? אנחנו רוצים אולי להיכנס בתור שכירים ולעשות אנימציה על סרטי אנימציה לקולנוע באורך מלא, ומה לעשות? אין ריבוי של משרות כאלה בשוק הישראלי, בסדר? אז לפעמים אתה צריך להיכנס ולהשתמש במה שיש, וזה חשוב להשתמש במה שיש בדרך לאן שאתה רוצה להגיע אליו. בדרך לאן שאתה רוצה להגיע אליו. אבל יש דרכים לעשות את זה ויש דרכים לא לעשות את זה. אלה שני דרכים לא לעשות את זה. חשוב שתדעו. איך אתה יכול להבדיל? תחרויות מנצלות, מה זה אומר? זה אומר, בואו תשלחו אלינו, אנחנו רוצים לעשות, לא יודע מה, אנחנו רוצים לוגו, בואו תשלחו אלינו מלא לוגויים, כן? ואם אנחנו נבחר אתכם, תעשו לי לוגו, 100 אנשים, לא יודע כמה, ואם אני אבחר אתכם, תקבלו משכורת. תקבלו איזשהו, לפעמים זה אפילו משכורת נמוכה, כי הרבה פעמים זה משכורת נמוכה. זה תחרות מנצלת, זה תחרות שאתם לא רוצים להשתתף בה. היא לא תעשה לכם טוב, היא גם לא תעשה לתעשייה טוב, לא ככה זה צריך לקרות. יש הבדל בין זה ובין מכרז, אגב, שאומרים, בואו תגישו לנו תיקי עבודות ואנחנו נבחר אחד מכם ואיתו נלך, אבל סוגרים, כאילו, לפני שאתם עושים עבודה למישהו, אתם יודעים שאתם מקבלים ממנו משכורת, אז לא, אל תיכנסו לתחרויות כאלה. והקלאסי הבא, עניתי לך? ותחרות של כמו 48 שעות של... נגיד דוגמה, תחרות שהייתה עכשיו עם החתולים. אין בעיה, אף אחד לא, זה תחרות לפן, כן. אין בעיה עם תחרויות. כל עוד, כן, מי שארגן את התחרות לא לוקח את הדבר הזה ופתאום הופך את זה לאיזה מין, לא יודע מה, ללוגו שלו. איזה שליטה יש לך על זה שזה לא יקרה? יש לך שליטה ויש תקנונים לדברים האלה ותקרא אותם בתשומת לב. בסדר? ושוב, יש גם משמעות למי שעושה את זה, כן? יש אנשים שאתה תסמוך עליהם ויש... כאילו, אתה יודע, שזה נעשה על ידי איזה בית ספר או על ידי, לא יודע, בצלאל, לא יודע מי. אוקיי, זה דבר אחד. כשפתאום מישהו כותב בפורום אנימציה שיש לו איזה חברה והוא עושה תחרות, אז אתה קצת יכול להרגיש גם לאן זה הולך. ותחרות כמו 48 שעות, שזה בדרך כלל בשביל היוקרה, לא בשביל הפרט. בטח, שום בעיה. דברים בשביל הכיף תעשו. תכף נגיע למה כן, בסדר? אבל עוד אחד שלא, ביג נו נו, עבודה בחינם או כמעט בחינם, תמורת קרדיט. זה הקלאסי, כן? בו אנחנו להקה מאוד מפורסמת, בדרך כלל לא שמעת עליה בחיים, אבל גם לפעמים כן. אנחנו להקה כזאת וכזאת, אם תעשה לנו עבודה, אתה תתפרסם, יראו את השם שלך ואתה תצא נזכר. לא שמעתי על איש שיצא נזכר מהדבר הזה. אף אחד. זה תמיד מבאס, זה תמיד אידיוטי. Don't do it. מה שכן אתם יכולים לעשות, וחשוב שתעשו, זה שיתופי פעולה. שיתופי פעולה זה בסדר, ניגש אליכם איזה מתכנת, כן? אומר לכם, היי, בואו אני אתכנת, אתם תעשו את האנימציה למשחק אייפד חדש, ונתחלק חצי חצי, או לא חצי חצי, לא משנה, ברווחים.
מתאים לכם, תעשו, בכיף, זה בסדר, זה לא ניצול, כן? צריכים להבדיל בין הדברים האלה. ואלה כן מקומות שהרבה פעמים אתם כן תיצרו דרך זה קשרים, תתחילו לבנות שואוריל. פרויקט זה דרך מעולה לבנות שואוריל. הרבה יותר טובה אגב מלשבת בבית לבד ולעשות תרגילים הרבה פעמים, כן? אז שיתופי פעולה זה אחלה. דבר נוסף, אני זוכר שמישהו פרסמה מודעת דרושים מאיזשהו סטודיו שלא ננקוב בשמו, ואותו מישהו, סטודנט, אמר, לא, אני ראיתי את העבודה שלהם, הם לא אוהב את העבודה שלהם, לא רוצה. וכזה, אתה לא יכול לבחור עדיין. בוא תיכנס קודם כל. גם שמה אתה תיצור קשרים, גם שמה אתה תתחיל לבנות לעצמך תיק עבודות. אתה רוצה אחרי שנה, אחרי חצי שנה, אחרי שנתיים, מתי שנראה לך, תצא עליו, וכבר אתה תצבור. קודם כל תכניס רגל בדלת. אל תשב מחוץ למסיבה ותגיד, הסטודיו הזה, מה בשבילי? זה קצת תקשיב. אתם צריכים להבין, אגב, למקרה שזה לא ברור מאליו, אני אגיד את זה, אתם צריכים להבין שבתוך פרויקט, ובייחוד בתוך סטודיו, וגם בלי סטודיו, גם בפרויקט שהוא אישי, אבל הכי הרבה בתוך סטודיו, אתם לומדים הרבה יותר ממה שאי פעם תלמדו בכל בית ספר שתהיו בו. בסדר? זה כמו ללכת לבית ספר, טוב יותר מכל בית ספר אחר, ולקבל על זה כסף. אז אתם רוצים את זה, בכל מקרה. כמה דברים שאם אתם יוצא לכם אז כדאי לכם לחשוב עליהם טיפה. תפקיד זמני, למשל, האם אתה או את רוצים להיות מזכירה או מזכיר בסטודיו לאנימציה? יכול להיות. יכול להיות, אני מכיר לפחות מקרה אחד שמזכירה נכנסה אחר כך לארט. כי היא הייתה מוכשרת, באמת, והיא נכנסה לשם והייתה קרובה לצלחת. חיפשו מישהי, אמרה תראו אני גם יודעת, ונכנסה. סבבה, עבדה שם איזה שנתיים, בארט. מצד שני אתה יכול להיתקע כי אתה יכול להיות מתויג קצת טוב, אבל הוא המזכיר, הוא המזכירה. זה נראה כאילו קצת מוזר. אז זה עניין שיש לו פלוסים ומינוסים וחשוב לדעת את זה. למשל, מישהו שנכנס בתור סורק פנסיל טסטים, כן? בחברה שעבדתי בה לפני הרבה שנים, הוא היום בדרימורט, אז גם סורק. לא, אני מאמין. ועוד דבר שכדאי לחשוב עליו טוב זה פרילנס בתחילת הקריירה. פרילנס זה דבר מאוד מסובך להפעיל נכון. יודעים מה? אני אספר לכם את הסיפור הזה שרציתי מקודם, לא אומר. יש חומוסייה כזאת, שכחתי איך קוראים לה בז'בוטינסקי, שיש, הלוגו שלהם זה מין יצור כזה עם שתי רגליים ושיניים כאלה. ואני הצבתי את הלוגו הזה, עד היום כל פעם שאני עובר בז'בוטינסקי יש לי כזה הצבתי את הלוגו הזה, התקשרה אליי, זה היה ממש בתחילת הפרילנס שלי, הייתי שכיר 4 שנים ואז עזבתי והתחלתי להיות כאילו פרילנס, והתקשרה אליי איזה גרפיקאית שרצתה שאני אצא את הדבר הזה. וזה היה נראה לי כאילו זה ציוץ, זה עיגול עם רגליים עם ופה, כן? זה שניות. אמרתי לה, סבבה, לא יודע, 100 שקל? אז היא כאילו היה איזה מין דממה כזאת בצד שלי. אוקיי. כאילו, מה זה 100 שקל? מה שלא הבנתי לדוגמה במקרה הזה, זה שאין דבר כזה, אתה לא מצייר, אתה מצייר, ואז יגיבו לך על זה, ואז תגידו בצבע אחר, ואז יגידו, רגע, מה שאמרנו מקודם, זה לא מה שבעצם התכוונו, עכשיו אנחנו מבינים, וזה וזה. זה לא שהם לא בסדר, אבל אתה צריך להתכונן לזה. עכשיו, כשאתה קצת, יש לך קצת מיילג', אז אתה יודע איך להתמודד עם הדברים האלה נכון, אבל אז לא היה לי, אני ביקשתי את הסכום האידיוטי הזה, עבדתי על זה יום שלם,
ולא ביקשתי את הכסף מעולם, לא ראיתי את הכסף כי זה היה אידיוטי אפילו לבקש שישלחו לי צ'ק על סכום כזה, זה היה קצת דפוק. אז כאילו מה שאני מנסה להגיד זה היה סתם סיפור מההתחלה שלי, אבל מה שאני מנסה להגיד, כשאתם ממש מתחילים, רוב הסיכויים שאתם תסתבכו עם עבודות פרילנס. אם אתם יכולים למצוא עבודה זה יותר טוב, אבל תעשו את החשבון שלכם כי הרגל בדלת גם תופס. בגלל זה כתוב פה זה מתחת לאולי, אני לא אומר לא, בשום פנים אני לא אומר לא. יש לכם, קחו. רק אומר, אם יש לכם כמה אופציות, כדאי להבין את זה שזה לא דבר שקל לעשות אותו על ההתחלה. אוקיי, אנחנו נכנסים פה לחלק השני ואני קצת אריץ אותו. ברשותכם, אז מתי יש לי? 12:30 בעצם? 12:30. טוב. יש לך 35 דקות. יש שאלות עד עכשיו? מישהו רוצה לשאול? אפשר שאלה? כן. מה אתה אומר על עבודות דרך אתרים? יש אתרים כאלה שגם כמו פרילנסר, שיש הצעה של כל מיני עבודות ואתה יכול לבחור לעשות משהו. סבבה לזה? אתה מה אתה יכול? לבחור אם לעשות אותם, בתמורת סכום שהם מציעים. סבבה לגמרי, אין שום בעיה. אם אני מבין את זה. כל עוד, שוב פעם, אתה לא שולח את העבודה ואז עושה מסע ומתן על הכסף. כל עוד זה עבודה כמו שצריך. אז ככה, מתקשר לקוח, לצורך העניין כרגע פרילנס, זה לא חייב להיות פרילנס. מתקשר לקוח או מעסיק ורוצה, זה יותר כתוב בשביל פרילנסים בקטע הזה, האמת. ורוצה, בדרך כלל מה שהם ירצו, כן? זה שתגידו להם, אז כאילו אומרים, יש לי פרויקט באנימציה, אני צריך דקה. כמה זה? לא יודע. אני רוצה לבנות בית, כמה זה? יכול להיות כל דבר. אבל אז הוא מסביר לך שזה, וזה נורא פשוט, ואין רקעים, וזה יהיה נורא פשוט, אז כמה זה? לא. קודם כל בחיים אל תשלפו, גם אם הוא נותן לכם את כל הפרטים, בחיים אל תשלפו מחיר בשיחה הראשונה. גם אם אתם כבר יודעים הכל ועשיתם זה, אני אף פעם לא אומר מחיר בטלפון בצורה הזאת. לעולם, גם אם לוחצים עליכם, לעולם יכבדו יותר אדם שאומר, אני כרגע לא יודע, אני אחזור אליך עוד חצי שעה אם זה מה שצריך, כן? לפעמים יש לחץ, סבבה. לא בשיחה הזאת, כי אתם תהיו לחוצים. להגיד מחיר. היה לי עכשיו, לא מזמן, היה לי לפני איזה שנה, שנתיים, לא זוכר, היה לי סיטואציה כזאת שנפלתי באותו מקום, הייתי בפגישה, שאלו אותי, זרקתי מחיר, אחר כך הלכתי הביתה והצטערתי על המחיר שזרקתי. לא לעניין. הפסדתי מזה גם, המון כסף. מה כן? אתה אומר, אני אחזור אליך, ואתה מתמחר לפי זמן עבודה, ולזה אנחנו נגיע עכשיו. תמחור לפי זמן, הרבה פעמים זו שאלה סטנדרטית שאני נשאל על ידי סטודנטים שעושים פרויקטים של פרילנס כל הזמן, כן? אז יש לי, רוצים ממני ככה וככה, איך אני מתמחר את זה? פשוט תתמחרו לפי זמן. פשוט שבו, תעשו ברייקדאון שאומר, ותשתפו את הלקוח בדבר הזה. זה נקרא הצעת עבודה, ויהיה לכם בקרוב, אם אין עדיין, דוגמאות לזה באתר של האיגוד. בסדר? דוגמאות להצעות עבודה כאלה. הצעת מחיר. הצעת מחיר, הצעת עבודה, כן. וזה כולל איזה משהו כמו, טוב, אתה רוצה שאני אעשה לך אנימציה, אתה רוצה שאני אעשה לך פרויקט, אז ככה, הרקעים ייקחו X, אחרי שכבר קיבלתי את החומרים כבר והכל. החומרים ייקחו X, ימים, נגיד 2 משמרות, האנימציה תיקח 3 משמרות, ועוד 5 משמרות לפוסט, לצורך העניין. ביחד 10 משמרות, אני לוקח למשמרת X, זה הצעת מחיר שלי, בסדר? והצעת מחיר כזאת מפורטת עם היגיון פנימי שקוף, שהלקוח שלכם רואה את ההיגיון הפנימי שלה,
מתקבלת הרבה יותר באהדה ובברכה מאשר סתם איזה מחיר שאמרת לו, טוב, אז זה יעלה 2,000 שקל. ובגלל זה עוד פעם אני אומר, תמיד יכבדו אתכם יותר אם אמרתם, תן לי שעה ואני אחזור אליך ואתה חוזר עם הצעת עבודה מסודרת, מאשר אם אתה פשוט אומר מחיר כלשהו שאף אחד לא מבין למה הוא. למרות שאולי אפילו יש לו היגיון, אבל הוא לא מובן. אני חושב שהנקודה הרביעית כאן אני רוצה להתעכב עליה יותר. גם משהו שלא הבנתי עם ה-100 שקל שלי. קודם כל, תמיד תדעו שיש back and forth, תמיד צריך זמן לתיקונים, בסדר? ותמיד יש בלת"מים, תמיד יש טעויות, תמיד, לא יודע מה, אין לך אינטרנט בדיוק כשאתה צריך לחפש חומר, תמיד יקרה משהו. אז קודם כל תתזמנו ותתמחרו עם איזשהו באפר, מה שנקרא, עם איזשהם שוליים לטעות ולדברים לא מתוכננים. כמה הבאפר? לפחות הייתי אומר 20%. 20% זה המינימום שהייתי לוקח. 20% זה אם אני יודע בדיוק מה אני עושה, עשיתי פרויקטים כבר כאלה למכביר, בסדר? ואני מכיר את הלקוח, ואז כל מה שנשאר זה התקלות הרגילות, בסדר? אבל אתה לא מכיר את הלקוח, תעלה את הרווח הזה ל-30-40%. אתה לא מכיר, אתה לא יודע איך עושים את הפרויקט, תעלה את זה עוד, בסדר? גם אם זה בסופו של דבר לא מעלה את המחיר, זאת אומרת, יש נגיד שיקול כזה שאומר, טוב, אני רק עכשיו למדתי פלאש, אז ייקח לי מלא זמן ויהיו לי מלא תקלות. אז אני יודע שהדבר הזה ייקח לי 5 ימים ולא יומיים, כמו שזה כאילו אמור לקחת. אני יודע את זה, בסדר? אבל אני אקח עדיין אותו מחיר של יומיים, כי אני יודע שזה כאילו עליי, כן? אני עכשיו לומד את התוכנה תוך כדי פרויקט, אז זה עליי. זה בסדר, אבל תדעו את זה, תתמחרו את זה גם פנימה בשבילכם בהתאם, שגם תוכלו להגיד לו, טוב, זה ייקח לי 5 ימים, ולא תגידו, זה ייקח לי יומיים, ואז לא תשנו לילות וגם תאחרו. בסדר? השורה התחתונה כאן זה, תבינו שאתם תמיד צריכים באפר ביטחון, כי תמיד יש תקלות. אף פרויקט לא ראיתי שהולך כמתוכנן ומתקתק בלי שום בעיות בכלל. וככל שאתם פחות מכירים את הסוג של הפרויקט ואת הלקוח שמולכם, תעלו את הבאפר הזה יותר גבוה. אני אומר פשוט להעלות את המחיר ב-30-40%, אם אני לא יודע מי אני מתעסק. כן, כי זה כמעט בטוח יהיה שם, ואפילו יותר. כן. לגבי תמחור, נגיד יש דדליין לחוץ. לא הייתי לוקח שום דבר שהוא בדדליין לחוץ ממש, כשאני לא, נגיד אם אני עכשיו פעם, הפרויקט הראשון שאני עושה בפלאש, ומישהו בא ואומר לי, תשמע, אני צריך משהו לתקתק אותו תוך יומיים. לא, אבל אם משהו שאתה יודע, אכן, אבל במקום, אתה יודע שבמקום לשבת כל יום משמרת, תצטרך לשבת משמרת וחצי. בוודאי שזה נכנס בתמחור, בוודאי. שישי, שבת, עוד כל מיני דברים כאלה, לעבוד בלילה, ברור. זה מעלה את המחור משמעותית. תודה טובה. תכף נדבר גם קצת על הדברים האלה. יש איזה מין בעיה כזאת, אני לא יודע אם זה רק בארץ, לא נתקלתי בזה בחו"ל, אבל לא הייתי כזה הרבה בחו"ל 3 שנים ועבדתי עם אנשים. אבל יש איזה מין עניין כזה, שכאילו יש איזה מין מחשבה כזאת שאם אני זה שמשלם את הכסף, אז אני בא בעמדת כוח. אם אני הלקוח, אני בעמדת כוח. זה נכון ברמה מסוימת, אבל זה לא נכון בהרבה רמות אחרות, כן? ויוצא לך לפעמים לשבת
לי, עם הרבה ניסיון ועם הרבה פרסטיג' פה בארץ, יצא לי לשבת מול מראיין, שחצן, יצא לי פעם אחת, לא יותר, אבל הפעם אחת הזאת הספיקה לי, שכאילו היה כזה... אני נותן לך עבודה, אתה כזה, אתה לא מבין פשוט, אתה לא מבין. זה לא שיש כל כך הרבה אנשים בארץ, זה לא שיש... אתה לא בעמדת כוח. אם אני אומר לך לא, אתה בצרות. חשוב שתבינו את זה, חשוב שתבינו שאתם לא באים מעמדת נחיתות. הם צריכים אתכם כמו שאתם צריכים אותם. זה הסכם בין שווים, בסדר? עכשיו, לפעמים זה נכון יותר, לפעמים זה נכון פחות, כן? אבל עוד לא נתקלתי בפרויקט, מהצד של המעסיק אני מדבר עכשיו, הייתי בצד של המעסיק כמה פעמים, שבו חיפשתי סטודנט אפילו, לא מדבר כבר על מצב שאני מחפש תותח על, כן? שחיפשתי סטודנט מוכשר והיו לי 70. אין. רוב האנשים שאתה רוצה, יש לך איזה... אם כבר הגעתם למקום שמעוניינים בכם, כנראה מעוניינים בכם. עכשיו, זה לא אומר שאתם יכולים להתרווח אחורה בכיסא, לשים את הרגליים על השולחן של המנכ"ל ולדפוק מחיר, כן? אבל זה כן אומר שאתם לא בעמדת נחיתות, הם צריכים אתכם גם. בסדר? בדבר אחד אתם כן בעמדת נחיתות. בדבר אחד אתם כן בעמדת נחיתות, וזה שאם אתם נגיד שהמעסיק שלכם אוכל אתכם בלי מלח במשא ומתן. הוא עושה את זה כל יום. כל אפינג יום, רציתי להגיד. הוא עושה את זה כל יום, זה מה שהוא עושה. כן? משא ומתן עם אנשים, עם לקוחות שלו, עם ספקים שלו, אתם ספקים שלו. אם פספסתם. בסדר? אז תלמדו איך לעשות משא ומתן כדי להיות במקום של שווה בין שווים, וקודם כל, הצעד הראשון זה לדעת שאתם שווים, כן? לדעת שאותו בן אדם שמסתכל לכם ואומר, מה 10,000 שקל? מי אתה בכלל, כן? יש מצב שאם הוא לא לוקח אותך, הוא יצטרך לשלם 12,000 למישהו אחר. אז הוא מאוד רוצה אותך. סתם אני זורק את הסכומים, כן? אל תחסו אליהם בתור איזשהו זה. הוא מאוד רוצה אותך, אבל הוא טוב מאוד בלא להראות לך את זה. בסדר? והוא טוב מאוד לגרום לך להרגיש קטן, הרבה פעמים. תהיו מודעים לזה. הם טובים בזה, זה מה שהם עושים, זה המקצוע שלהם. אם הם לא אנימטורים, אז מה הם? אנשי עסקים. תמיד תשאפו לגישה ל-win-win situation. תמיד זה המצב הכי טוב. אתם לא רוצים להיות ב-win-lose כשאתם הלוז. אתם לא רוצים גם להיות ב-win-lose כשהוא הלוז. יש מצבים שבהם היו הרבה מצבים שבהם יכולתי לחופף את היד של מעסיק. אמרתי לכם, הם הרבה פעמים, במיוחד כשמדובר במישהו עם הרבה ניסיון, הם בעמדת נחיתות. יש לך מיליון פרויקטים לבחון ביניהם ואתה בודק אם אתה רוצה איתו לעבוד, ובכל רגע נתון אתה יכול לעזוב ולעשות משהו אחר, והוא בעמדת נחיתות, אפילו שהוא משלם. בסדר? אבל, והיו לי הזדמנויות כאלה שיכולתי לכופף את היד שלו ולהיות ב-win-lose situation, זאת אומרת שהוא ירגיש שהוא יפסיד. לא רוצה. win-win situation זה תמיד הדבר הכי נעים, והכי מאפשר לך לבנות את הקריירה שלך ולא לשרוף קשרים. אנחנו בארץ די קטנה ואתם לא רוצים לשרוף קשרים. אז תמיד win-win situation, תמיד תהיו במצב תמיד תשאפו למצב שבו אתם מרוצים מהדיל, הוא מרוצים מהדיל. והנקודה האחרונה, כשאתם הולכים להיכנס להסכם עבודה, כשאתם דנים עם מישהו על זה, תמיד תצטיידו באינפורמציה. יש היום את האיגוד, יש חברים תמיד, היום יש גם את האיגוד, שבו יש כבר למשל לפרילנסרים טבלת שכר, שבה אפשר לראות מה השכר הממוצע במשק לדברים שאתם צריכים לעשות ולכמות הניסיון שלכם, ובעתיד יהיו עוד, יהיה גם לשכירים וכן הלאה. אני עף על זה שנייה,
לא מתחילים עבודה בלי הסכם כתוב, אין מה להגיד על זה, לא מתחילים עבודה. תמיד הזמנת עבודה מסודרת וחתומה. הזמנת עבודה זה מה שדיברתי עליו קודם, הקטע הזה של אוקיי, זה מה שאתה רוצה, זה מה שאני מציע, זה הולך להיות המחיר, תחזיר לי בכתב, בכתב יכול להיות גם באימייל, שזה בסדר. לפני זה אתם לא מתחילים לעבוד. כולל לוחות זמנים של הגשת עבודה והתשלום. כן. הזמנת עבודה, עברתי על זה, אני אעשה את זה מהר, תחושה אצל הלקוח שהוא מקבל הרבה סחורה, הבנה כיצד כל שלב נובע מקודמו ותיאום ציפיות אצל לקוחות חדשים בתחום. מאוד חשוב, זה היה הקטע של הזמנת עבודה, דיברתי עליו קודם. הגבלת סבבי תיקונים, זה מה שאתה אמרת כרגע, אז הקדמת אותי. יש דדליינים גם ללקוח, אל תהיו במצב, תגדירו כבר בהזמנת עבודה איך זה הולך להתנהל, בסדר? ותגדירו דדליינים ללקוח, זה בסדר גמור, יש לך שבוע, מתוך כמובן בתיאום. אז בוא נגיד, יש לך 3 ימים לענות לי, זה בסדר? שלא תהיו במצב של לקוח משאיר אתכם תלויים חודש. קצת אפילו על הסמנטיקה של איך לנסח כזה דבר, הדדליין ללקוח, כאילו בתור חוזה. לזה אני לא אכנס עכשיו. כל מי שהוא חבר איגוד, אנחנו מתחילים בקרוב לשלוח ניוזלטרים לכולם באימייל וכן הלאה, וכשזה יעלה לאתר אתם תדעו את זה, יהיו הזמנות עבודה לדוגמה וכן הלאה. אני רק אגיד בשתי מילים, אתה פשוט כותב מה שנראה לך, ואז, וכותב למטה, זאת ההצעה שלי, כן, ומרים טלפון, אומר, תראה, שלחתי לך את ההצעה וזה, מה דעתך על זה וזה, וכן הלאה. פשוט בצורה מנומסת, אבל מאוד ברורה. מה אתה עושה אם נגיד לקוח בעייתי שלא עומד בדדליינים ומאחר כל פעם ביומיים 3? כאילו עד איזה, מתי אתה יכול להגיד פשוט לא עושה כאילו? שוב, זה דברים שהם קצת בניטי גריטי של איך מה קורה במצב של הפרת חוזה, ואז כאילו יש ריינג', יש טווח שלם של דברים לעשות, בין אם לכתוב לו מכתב מנומס אבל מאוד אסרטיבי, שאומר זה מה שקבענו ואם אתה לא עומד בזה אז אנחנו בבעיה, אני לא אעמוד בדדליין. הרבה פעמים אני יכול להגיד, אני לא מתכוון לעמוד בדדליין אם אתה לא עומד אני לא אוכל לעמוד בדדליין, אני לא מתכוון. בצורה מנומסת, אבל מאוד, ומאוד כאילו ברורה, בלי רגש, כאילו, אלא יותר בצורה עובדתית. וגם זה יש, ואם זה מגיע למצב שאתה לא יכול לקבל את הכסף שלך כי הוא לא עונה לך, אז עד עורך דין והכל, כן. זה הפרת חוזה. זה פשוט הפרת חוזה. וכמובן תיקונים נוספים בחזרה לשלבים שכבר אושרו. צריך להגיד ללקוח מה קורה אם הוא מאשר משהו ואז הוא חוזר בו. עכשיו, איך אומרים את זה? לא אומרים אתה לא יכול לעשות את זה, אלא אומרים יש לזה מחיר והמחיר יהיה ככה וככה. יש הצעות עבודה אפילו שאומרים על כל יום עבודה מעבר למה שהסכמנו אני לוקח איזשהו מחיר מופקע, שהוא ידע שיש נורא מחיר להתעכבויות. וזה לא בגלל שאני כועס עליך, אלא זה בגלל שזה מה שקבענו. מה אתה עושה עם ההפך, אם אתה לא עומד בזמנים שקבענו? תעמוד בזמנים שקבעת. זה קורה לפעמים, כן? זה לא אם היא עומד מולך. אם אתה במצב שאתה יכול להגיד, שמע, נתקעתי פה עם איזה משהו וזה, זה תמיד לא טוב. תמיד זה משהו שאני מאוד משתדל שלא יקרה לי. לפעמים הדברים הם די ברורים למה זה קרה. קרה לי פעם, האמת, עכשיו שאתה שואל, סתם אני אגיד, קרה לי פעם שהייתי באיזה פרילנס נורא קצר של איזה 3 ימים, ואתם מכירים את זה שיש לך יום שפשוט כלום לא הולך? כלום לא הולך. זה בסדר אם אתה שכיר ואתה עובד על איזה משהו של 2. אם יש לך 3 ימים ויום אחד לא הפקת כלום. במקרה הספציפי הזה, עכשיו,
מצד שני, לא להפיק כלום זה לפעמים חלק מהעניין, למחרת אתה בא וכל מה שהסתבכת איתו ביום הראשון עובר לך חלק ביום הבא, כן? אז להסתבך זה גם חלק קצת מהעבודה. במקרה הזה למשל, אני החלטתי שבאתיקה המקצועית שלי אני אקח רק חצי משמרת על אותו יום. זה לא אשמתו שהסתבכתי, מצד שני זה לא אשמתי שהפרויקט היה מסובך, אז איפשהו באמצע. זה ההחלטה שלי, הוא הופתע מזה, הוא לא ציפה לזה. החליטו, ב-code of conduct שלכם, מה שנקרא. דיברנו על זה, אז לא נחזור. על זה אני רוצה להתעכב רגע. יש לכם נגיד באתר האיגוד, כמו שאמרתי, אנימטור בפרויקט כזה וכזה, בניסיון כזה וכזה, 1,200 שקל נגיד. לא זוכר, נראה לי שיש כזה. 1,200 שקל אני אקח סתם. לא מתחייב על הסכום. עכשיו, זה סכום שהוא לא חקוק בסלע, זה סכום שהוא מקום שהוא... איך אומרים? גושייט, נתון למשא ומתן. מקום, שכחתי את המילה. טאצ'סטון, כן. מישהו יודע איך להגיד לי את זה באמת. ומפה אתה צריך לראות איפה אתה מעלה ואיפה אתה מוריד. בסדר? ויש תמיד גורמים לעלות ולהוריד. לדוגמה, אם אתה מקבל פרויקט שהוא של חצי שנה, אתה לא תתמחר אותו. ה-1,200 שכתוב באתר זה לפרויקט של 5 ימים. יש לך חצי שנה של פרויקט? אל תבקש כזה מחיר. מהרבה סיבות. קודם כל כי אתה לא תעמוד בתחרות ומישהו אחר ייקח את זה, כי מישהו אחר יהיה מוכן להוריד. ולמה יהיה מוכן להוריד? סיבות מאוד מאוד פשוטות. חצי שנה, יש לך ביטחון כלכלי לאורך זמן, אין לך חורים שפתאום יש לך שבועיים בלי עבודה, כן? אתה לא צריך לבזבז זמן על פגישות מיותרות שלא יוצא מהם כלום עם כל מיני לקוחות כאלה ואחרים שהם לא רציניים ושיחות טלפון טיפשיות וכן הלאה, כן? אתה חי, אתה קל לך לתכנן, וכל הדברים האלה בסופו של דבר הם כסף, הם שווים כסף, ולכן אתה יכול בהחלט להוריד קצת מחיר כדי לעמוד בתחרות. יצא לי למשל להוריד מחיר על פרויקט שמאוד מאוד רציתי לעשות אותו, והוא היה עם הרבה, שהוסיף לי לשוריל ולרזומה דברים נהדרים. אמרתי וואלה, יש לזה ערך מוסף בשבילי, אני מוכן להוריד במחיר בשביל זה. ואם לא הייתי עושה את זה, אז גם מישהו אחר היה מסכים לעשות את זה, אתם צריכים להבין את זה שזה שוק חופשי, כן? אז עד כמה שזה מוזר שמישהו מהאיגוד יעמוד פה ויגיד אתם יכולים להוריד מחיר בתנאים מסוימים, אז זה המצב, ואנחנו, אף אחד באיגוד לא רוצה להגיד לכם זה המחיר ואל תזוזו ממנו בהוק או ביקרוק או שנורא נכעס עליכם. יש מצבים שצריך וכדאי להוריד במחיר. יש גם מצבים שכדאי לעלות במחיר. לדוגמה, שוטף פלוס 60, אני מעלה מחיר. מבחינתי נתתי להם הלוואה. שוטף פלוס 60 קוראים יודעים מה זה? מי שלא יודע? זה אומר שאתה מקבל את הכסף בעיקרון 1.5 חודשים בממוצע אחרי שהשלמת את העבודה. 1.5 חודשים? במקרה הטוב אתה מקבל אותו. בוא נגיד כן, אם הם עומדים בזה. זה אומר 1.5 חודשים, הכסף לא אצלי, אלא אצלם, נתתי להם הלוואה. להלוואה יש ריבית. זה הלוואה אגב בסיכון גבוה. שקוראים לך? ליאו. ליאו? ליאו, כן. כמו שליאו ככה הזכיר לנו. היה מישהו שהתקשר אליי ושרצה ממני איזה עבודה ואמר אבל תשמע זה נורא סודי ואתה לא תוכל להכניס את זה לתיק עבודות. אמרתי לו סבבה, אבל אתה מבין שאם אני לא יכול להשתמש בזה כדי לקדם את עצמי, זה יעלה לך כסף. אז אני מעלה את זה בכך וכך אחוזים, ואז התגובה שלו הייתה, טוב, לא משנה. אותו דבר גם בוויתור על זכויות יוצרים. מה? ואותו דבר גם בוויתור על זכויות יוצרים. אותו דבר גם בוויתור על זכויות יוצרים, כן? למרות שאני אסייג את זה כאן, זכויות יוצרים זה משהו שהוא קצת רגיש אצל אנשים. אני לא רוצה להיכנס לזה לעומק, אני גם לא יודע איפה אני פה מדבר בשם האיגוד עכשיו ואיפה לא, אז אני אגיד את זה על דעת עצמי. על דעת עצמי,
אם אתה בפיקסאר, בסדר? לצורך העניין, ואתה עובד על טוי סטורי, אתה לא אמור לצפות שמישהו ייתן לך זכויות על טוי סטורי. באמת, כאילו, אז יש מצבים שבהם זה ברור. שנו ממך כסף ואתה מוכר את הזכויות ביניהם. יש מצבים שזה פחות ברור. מה קורה למשל אם אתה עושה סרט מלא מההתחלה עד הסוף עם עיצוב שלך ועם אנימציה שלך וזה סרט שלך ואתה מקבל ממנו כסף מהופ אבל עשית את כל הסרט. פה הייתי מנסה כן לשמור על חלק מהזכויות יוצרים. אז אני לא רוצה להיכנס לזה יותר מדי לעומק, אני לא מבין בזה גם גדול מדי. יש אנשים אחרים באיגוד שמבינים בזה יותר ואני חושב שאולי באמת שווה לעשות איזה דיון על זה ולכתוב איזה כמה גיידליינס. כמה אחוזים זה נגיד מוגזם או לא מוגזם? אני לא יודע. אם מישהו מהאיגוד יודע ורוצה לזרוק לו מספר, אז כיף. כמה אחוזים זה נחשב סביר בקטע של זכויות יוצרים, או ויתור זכויות יוצרים. משכורת של שכיר, אתם צריכים לדעת ברמה החוקית הפשוטה של חישוב פשוט, כן? יש דבר כזה שנקרא עלות מעביד. זאת אומרת, מעסיק שמציע לכם כשכירים, נגיד 12,000 שקל, זה שווה ערך לקבל 15,000 שקל כעצמאי, מבחינתו ומבחינתכם. כל מיני הטבות שקורות אוטומטית חוקית כשאתה שכיר וכן הלאה, לא נכנסות לעצמאי. זאת אומרת, 12,000 לעצמאי, זה לא 12,000 לשכיר בכלל. רק שתבינו. אני עובר קצת על הדברים האלה. רק עוד בנר אחד מייק ואז אני מתקשר לפיקסאר. את זה אני הכי אוהב ביקש. טוב, מה שאנחנו מדברים עליו פה, אמרתי קודם, זה החלק השלישי, זה החלק שמבחינתי הוא אולי הכי חשוב מכל החלקים, וזה איך אנחנו בעצם, והוא גם נכון לא רק למתחילים, אלא רק לאנשים גם לאנשים שנמצאים שנים במקצוע. אני מרגיש בנוח לדבר על זה, היה לי את המזל וגם קצת את התבונה פה ושם, כן לקדם את הקריירה שלי בצורה יחסית ליניארית, רציפה למעלה במשך כל הקריירה שלי. אז זה מניסיון אישי, מה שאני אומר. קודם כל מלכודת, מה לא לעשות? מלכודת פרויקטי הזבל, אני אגיד לכם איך זה עובד. זה עובד ככה. אתה צריך עכשיו פרויקט, אחרת אין לך איך לשלם מס הכנסה. בא לך פרויקט מחורבן, במינימום כסף ומקסימום עבודה ומינימום איכות, מה אתה אומר? תביא! ככה אתה אומר. מה יש לך בשורל אחרי שלא ישנת כמה לילות? מה יש לך בשורל אחרי שלא ישנת כמה לילות ורבת איתם ולא עמדת בדדליין ובלה בלה בלה? מה יש לך בשורל? כלום. כן? או יש לך איזה שטות. בסדר? ואז אתה הולך עם השורל הזה, ומה אתה מקבל, מה הפרויקט הבא שאתה תקבל? עוד כזה. בסדר? זה משוב. בסדר? כשאתה עושה פרויקט עם זבל ואתה עושה יותר מדי מהם ויותר מדי מתפשר, כן? מה שאתה תמצא את עצמך בסוף זה באיזשהו מקום תקוע שבו אתה לא יכול בכלל לקבל פרויקטים אחרים. גם כי אתה כל הזמן על הקצה וצריך עוד פרויקט, ואז אתה לא יכול להגיד לשום דבר לא, וגם בגלל מה שהשורש שלך מראה שאתה יודע לעשות. בסדר? ומהדבר הזה אתם צריכים להימלט כמו משד. בסדר? ותכף אני אדבר על איך להימלט ממנו. ראש קטן, כן? גם אם אתם שכירים, גם אם אתם פרילנסרים, תהיו מעורבים. אבל לא להיות בראש קטן, לא להגיד, אני פה עושה את העבודה שלי, מה שאמרו לי אני עושה, ולא פסיק יותר מזה, כי לא משלמים לי על יותר מזה. להפך, תעשו תמיד יותר ממה שמשלמים לכם.
אני לא מדבר עכשיו על לעבוד משמרת וחצי במקום משמרת, זה לא נקרא. אני מדבר על תמיד תהיו ראש יותר גדול, תמיד תראו אם אתם יכולים לעזור לאנשים, כן? אם יש מישהו שאתם יכולים לייעץ לו, תייעצו לו. אם יש משהו שאתם רואים שלא הולך לעבוד טוב down the line, כן? תתריעו על זה, תגידו לו, תלכו לבוס, תגידו, תראה, אני רואה ששם הולך להתקלקל. תהיו מעורבים בפרויקטים שלכם, תעזרו, תהיו ראש גדול. הנה משהו שהוא debatable. מה לא להיות בעיניי? זה להיות או קולבויניק או מומחה לדבר אחד. בסדר? אלה שני קצוות של סקאלה, כן? קולבויניק זה מישהו שיודע לעשות הכל, אבל אף אחד מהדברים הוא לא יודע לעשות הכל במידה שווה של איכות, אבל שום דבר מהדברים הוא בדרך כלל לא יודע לעשות ממש טוב. והשני זה אחד שיודע לעשות רק את השפיץ של הקומקום, של הזרנובית של הקומקום. זה כל מה שהוא יודע לעשות. שני הדברים האלה לא טובים ולא יקדמו לכם את הקריירה כמו מה שאני אגיד אחר כך שכן צריך. מה הדוגמה אבל למשל? כלומר, האם להתמקד באנימציה נחשב מומחה לדבר אחד, או האם... אם אתה מתמקד אך ורק באנימציית דו-מימד בטכניקת פלאש לפרסומות, אתה בצרות. ויש כאלה. והדבר האחרון זה למתג את עצמך כזול, זה מאוד קשור למלכודת פרויקטי הזבל. תמיד אנחנו נמצאים בתוך מקום שאומר שאנחנו שואלים את עצמנו והלקוח שלנו שואל את עצמו למה דווקא הוא, בסדר? והתשובה שהרבה מאיתנו אני חושב שולפים מהמוטם זה כי אני יותר זול. וזה כאילו למה שמישהו ישלם יותר על מישהו אחר? אבל אם תסתכלו בבית שלכם ותראו את המוצרים שקניתם, שאתם קונים כל הזמן מהמכולת ולא יודע, ומוצרי אלקטרוניקה וכן הלאה, אתם תראו שאתם לא תמיד לוקחים את המוצר הכי זול. אתם הרבה פעמים לוקחים את המוצר הכי יקר, כי הוא ממותג בצורה מסוימת, כי אתם מאמינים שהוא ייתן לכם ערך מסוים, וזה לא אחר בעסק שלנו כאנימטורים. אז בואו נעבור למה כן. הכי חשוב, אני חושב שזה המשפט הכי חשוב בכל ההרצאה הזאת. בעיניי הסובייקטיביות זה המשפט הכי חשוב בכל ההרצאה הזאת. יותר מדי אנשים מתמקדים באיך אני מתפרנס. אני משתדל להתמקד באיך אני יוצר לעצמי משאבים. מה זה אומר לי? אם אני פשוט מתפרנס, אם אני עובד באיזשהו מקום וסוגר את החודש, אתם יודעים כמו מה זה? זה כמו שומר ששומר על הבודקה שלו. על זה הוא שומר וזהו. אז שניהם מיותרים. חודש שבו התפרנסתי וזהו, הוא חודש מיותר בחיים שלי. חודש שלא היה צריך לקרות. אתם מבינים את ה... יש מישהו שלא מבין למה אני מתכוון פה? אתה חייב לעשות מעבר? תמיד אתה חייב לעשות מעבר. עכשיו, מה מעבר זה אני לא יודע. לפעמים זה אומר, המשאב שאני יוצר הוא כסף. פשוט עשיתי יותר כסף ממה שהכנסתי, אז יש לי איזשהו רווח למשהו שאני רוצה לעשות עם זה בעתיד. אולי לעשות פרויקט משלי, אולי, לא יודע מה, אולי לקחת זמן ולא יודע, טבע, כן? אולי לקחת פרויקט מעולה במחיר נמוך יותר ולהשלים מהחסכונות, לא יודע. אולי לפעמים הערך המוסף זה באיכות של הפרויקט. אני יודע שאני, כל מה שעשיתי זה התפרנסתי וסגרתי את החודש, אבל לשורש שלי נוסף משהו מדהים. בסדר? ויש עוד כל, לפעמים זה קשרים. כמו שאמרתי לכם בהתחלה, לא לוותר, כן? בהתחלה, לשים רגל בדלת. לפעמים הפרויקט שלך, אני מפסיד על זה כסף, אבל אחלה קשרים. אחלה קשרים שאני אוכל בסופו של דבר להשתמש בהם כדי לקבל פרויקט הרבה יותר טוב וכן הלאה. גם זה בסדר גמור. תתמקדו בליצור משאבים ולא להתפרנס. תמיד לנסות להשתפר, תמיד לנסות לעבוד, תמיד לנסות לחפש מה אתם עוד לא יודעים. תמיד לחפש השראה. מעורבות גבוהה, ראש גדול. דיברנו על זה. תודעת שירות. הנה משהו שאנימטורים לא בדיוק חושבים עליו כל היום. אם אני
גם כמעסיק, אם יש מישהו מולי שאני יודע שכשאני נותן לו איזשהו משהו, כשאני מבקש ממנו לעשות משהו, הוא הכי רוצה לעשות את זה, הכי נכנס בזה, לא משגע אותי, אומר הנה תן לי את זה ואני דואג לזה ואני מחזיר לך את זה עשוי, מעולה, זה בן אדם שאני רוצה לעבוד איתו, זה בן אדם שאני רוצה לעבוד איתו גם בפרויקט הבא. יותר מדי אנימטורים הופכים את עצמם למטרד. אני לא צוחק. הופכים את עצמם למטרד. שואלים אותך יותר מדי שאלות, מציקים, לא עומדים בזמנים, מצפים שאתה תראה ואומרים, רגע, כן, לא עמדתי בזה. אתם עסק, גם כשכירים, ואתם צריכים להיות עם תודעת שירות מסוימת. בעיניי. פירמידה של ידע זה אחד הדברים גם כן הכי חשובים בעיניי שיש לי כאן להגיד. זה קשור לעניין הזה של אז אם אתה לא קולבויניק ולא עושה את הכל, כן? ואתה לא מומחה לדבר אחד, אז מה אתה כן? אני ממליץ לכם על הנושא הזה של פירמידה של ידע. אני אסביר לכם למה אני מתכוון. יש דבר אחד, מומחיות אחת שהיא בקצה בחוד החנית, בחוד הפירמידה, בזה אני משקיע הכי הרבה שנים זה היה אנימציה, היום זה יותר עובר אצלי לסטורי בורדינג, כן? האמת שאפילו יותר מזה לבימוי, אבל הרבה שנים זה היה אנימציה. בזה השקעתי, כולם הכירו אותי כאנימטור, כן? פחות מזה השקעתי, אבל עדיין השקעתי הרבה, בללמוד דברים שהם נורא קשורים לאנימציה, כמו אנימציה דו נגיד לצורך העניין, כמו סטורי בורדינג, כמו רישום, כמו עיצוב דמויות, כן? מתחת לזה ברמה הבאה, כן? השקעתי בעוד המון דברים, תסריטאות ואנטומיה וכל מיני דברים כאלה שהם קשורים, כן? אבל הם ציור שמן, לא יודע, ציור, כל מיני דברים שהם, וואלה, הם כבר די רחוקים מהאנימציה, לא השקעתי בהם הרבה, אבל הם היו הרבה, כן? ואפילו היה מעגל נוסף מעבר לזה של דברים אחרים. אבל מה שזה יוצר, זה יוצר בסיס מאוד מאוד יציב, שבו מצד אחד יש לך חוד אחד של חנית שאתה נורא מומחה בו, ומצד השני תומכים בו, אתה נתמך בהמון ידע שמאפשר לך להיות ראש גדול, שמאפשר לך פתאום להיות ה-go to person. כמעט בכל סטודיו שעבדתי בו, אנשים כאילו מכל מיני מחלקות באו אליי תמיד להתייעץ איתי בכל מיני דברים, כי הם ידעו שאני מבין גם בזה, כן? ומאפשר לך לא פחות חשוב, אם אין בדיוק אנימציה בפלאש לפרסומות בדו-ממד, אז אתה יכול לעשות גם קצת סטורי בורדינג, כן? אתה יכול לעשות גם קצת עיצוב דמויות, אתה יכול לעשות כל מיני דברים בצד. אנחנו לא נמצאים במדינה שמאפשרת להיות אקדח של כדור אחד. השכלה כלכלית בסיסית, מה שרמזתי בהתחלה כאן. ברק, אני אקח עוד 2 דקות שלך. השכלה כלכלית בסיסית, מאוד עזר לי. השקעתי בזה קצת, וזה ממש עזר לי להתנהל קצת כעסק. מה זה אומר? לא יודע. מה זה ריבית דריבית? איך זה עובד? איך עובדת השקעה בבורסה? דברים, כלכלה פשוטה, שתבין שאתה עסק ואיך כסף עובד. זה פשוט חלק מזה. ומיתוג יוקרתי שאומר, אתם רוצים אותי בגלל מי שאני ולא בגלל שאני זול. כי לא תמצאו אף אחד כמוני, יש רק אחד כמוני. בסדר? תמצאו מה זה הדבר הזה שעושה אתכם לייחודיים, מה הדבר שאתם ממש טובים בו, אם זה סטייל אומנותי, אם זה כל דבר, כן? אם זה היכולת שלכם, לא יודע, ליצור קשרים נורא טוב עם אנשים וכן הלאה, כל דבר שהוא, אם אתם מורים טובים, כל דבר שהוא, תמתגו את עצמכם ושאנשים יבינו. מהיר ויעיל זה על משקל זול? מה זה? מהיר זה על משקל זול? מהיר זה לא בהכרח על משקל זול, אבל לא, מהיר זה מעולה. מהיר זה טוב. חברים, אני רוצה לסגור בכמה מילים על איגוד האנימציה.
רוצה להגיד לכם את הדברים הבאים, זה נורא חשוב. איגוד האנימציה, שאתם נהנים היום מהיום עיון שלו, ואתם גם נהנים בעקיפין כל הזמן מפירות העמל של האנשים שמרכיבים אותו. הכוח שלו הוא גדול כגודלו מבחינת אנשים. הרבה אנשים שחברים באיגוד, זה הרבה כוח לאיגוד, והרבה קידום לתעשייה שלנו, וגם לנו כאינדיבידואלים וכן הלאה. פחות אנשים, זה פחות כוח, זה פשוט ככה. ולכן, אני אפתח את כל הדבר הזה. ולכן אנחנו נשמח, אם אתם, שאתם כבר יודעים, אתם נמצאים פה ואתם יודעים מה רובכם, אני חושב, חברי איגוד כבר, תהיו קצת שגרירים שלנו, בשביל עצמכם ובשביל התעשייה הזאת, כן? אתם כולכם לומדים עם סטודנטים אחרים שעדיין לא חברים באיגוד, עובדים עם קולגות שהם עדיין לא חברים באיגוד, פשוט תשווקו את העניין הזה. זה טוב בשבילם, זה טוב בשבילכם, זה טוב בשביל כולנו. זה טוב כי האיגוד משתף ידע, וידע זה כוח, כן? זרימה של אינפורמציה שלא הייתה לפני איזה שנתיים, ואף אחד לא יודע כמה השנים מרוויח, היום יודעים, וזה כבר עושה מהפכות, כן? בניוזלטרים הקרובים אנחנו מקווים שנשתף אתכם קצת בדברים האלה, שקוראים קצת מאחורי הקלעים. סולידריות בינינו שגם כן מייצרת כבר עכשיו שינויים משמעותיים בשוק, כן? ואנחנו צריכים עוד כוח בעניין הזה. אנחנו צריכים שאנשים שעומדים על שלהם מול מעסיקים יקבלו גיבוי מזה שכל שאר האנשים מסביבם באיגוד ושומרים על אותם כללים, ולא וואלה, אתה איחרת לי בתשלום ולא שילמת לי, אני הלכתי לעורך דין וקיבלתי את התשלום שלי כי ככה מגיע לי, אבל אז לא עובדים איתי יותר כי הבן אדם שעומד לידי כן מוכן שיעשו לו את זה. זה חייב להיות סולידרי כדי שזה יעבוד. לכן אני אומר, תביאו את כל מי שאתם יכולים להביא לתוך האיגוד. ומי שלא יצטרף עדיין, אז אתם מוזמנים לדוכן למעלה. וכל התשתיות של האתר ושל הגנת משפטים ושל חוזים סטנדרטיים, הצעות עבודה שאמרתי שיעלו לאתר בקרוב וכן הלאה. אז כמו שאתם צריכים את האיגוד ואתם צריכים אותו, האיגוד צריך אתכם בקטע הזה, כן? של לצאת החוצה ובאמת לעשות עבודה פעילה של להביא אלינו אנשים. נורא נורא חשוב. בסדר? תודה לאפריל פטר על הציורים היפים. תודה לכם. שיהיה לכם יום עיון מגניב ומהנה, פורה ומדהים.